אקו, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני הכנתי שלושה שיעורים. אחד מהם בדרך ככה אמרתי, אני אראה מי הקהל, ובעזרת השם לפי הקהל אני אבחר. אני מקווה, אני מאמין, אני רוצה באמת לדעת, אחרי השיעור, שבחרתי בנושא הנכון, מאוד חשוב לי, כי אני כל יום משתדל, ותמיד אשתדל, לדבר על נושא חדש, מאתגר מקודמו או שונה מקודמו, או מעניין, או בתחום של הלימודי, ללמוד עוד משהו, או בתחום המוסרי, להבין עוד משהו, או בכל דבר שקשור לחיים, תורה, מוסר וערכים, דרך ארץ, מצוות, איך מקיימים, למה מקיימים, ומה מרוויחים. בכלל, שאנחנו, עם ישראל, העם הנבחר, העם היהודי, יהודים אנחנו ולא עוד עם אחר, מיוחדים אנחנו, בנים להשם, מי להשם אליי, והיום באמת נלמד נושא שאני חווה אותו עם הציבור, ודאי לי שאתם לא כאלה, אבל גם ודאי לי שחלקכם, אולי אפילו רובכם, עבר את זה. מי שעבר את זה יקבל תשובה מה הוא הרוויח מזה, ומה בעצם, ולמה הוא עבר את זה? מי שלא עבר את זה, אז אני שמח בשבילו. מצד אחד אני שמח, מצד שני גם יכול להגיד לכם שהוא הפסיד הרבה, הרבה, הרבה טובות מהשמיים. אבל זה נושא מיוחד, זה נושא שאני דווקא אתחיל אותו כאן, באקו, עם קהל מיוחד, שאת את הקהל הזה, אני, חלקכם אני מכיר, מהרצאות קודמות שלי בעיר נהריה, וגם פה בעיר אקו, מזמיני הערב פה, אני זוכר אותם בשיחה שהאבא נפטר ובאו אליי לשיעור בנהריה לפני 4 שנים בערך, והייתה לנו שיחה ארוכה שם על הספסל שם ומחוץ לשיעור, והיום זכיתי שאני יושב כאן אצלכם בבית, והפעם לצערי השיעור הוא גם לעילוי נשמת אבא אבל גם לנשמת אמא, שהיום זה 2 שנים שלה. תהיה הנשמה של האמא, ויהיה הנשמה של האבא, צרורה בצרור החיים, גן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש, התחיל מחידה, שהחידה הקדוש שואל, ואומר החידה הקדוש ושואל, מי הוא קרוב, קטן, גדול? ומי הוא רחוק, גדול, קטן? מה זה? מי זה? מה התשובה לחידה הזו? קרוב, קטן, אבל גדול. להבדיל ממנו יש רחוק, גדול, אבל קטן. זה כל השיעור שלנו מתבסס על החידה של החידה הקדוש. אז כמה אתה אומר צדיק שלי? תלמיד חכם. כפר עליך, אתה אוהב תלמיד החכמים, אבל מה הקשר תלמיד חכם? אדם שקורא לבורא עולם. אמת? הוא קטן בעולם הזה, הוא בעולם הזה, הוא בעולם הזה. כפר עליך, זו תשובה שאפילו החידה לא יודע אם חשב על זה כמובן. איזה תשובה, השתבח שם עולד. כמה זה נכון. תלמיד חכם עושה את עצמו קטן גדול בעיני השם. ואדם שלא תלמיד חכם, גבוהה גבוהה מדבר כמו האלה, הימח שימם האלה. עושים גבוהה גבוהה, מרימים ידם על התורה. עושים עצמם גדולים, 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 קטנים, אפסים. יפה מאוד, יפה מאוד. אחיד עכשיו בקבר אומר השתבח שם עולד. אבא ואמא שלך איזה כזה כפיים על החידוש הזה. הלאה, צדיקים שלי, מה אחידה פה מתכוון? מה הוא קרוב, קטן, גדול, רחוק, גדול, קטן? באקדמיה לא לומדים את זה, מה? רבותיי, 20 שניות. רוצה גלגל? כן, רוצה חבר טלפוני, משהו צדיק? 50-50? איך? הצל?
כפר עליך, שמעת הרבה סבלים מן על שהיית קטן. אקו, איך אני אוהב את הקהל הזה, השיעורים הכי משוגעים באקו. אני נכנסתי לפה, מישהי אמרה לי, אני כל היום שומע אותך בפייסבוק, מפיצה את האימא והבן. אמרתי לה, זה היה פה באקו לפני 4 שנים, השתבח שם הולד. זה היה גם, בעזרת השם, כל השיעור הזה, כל התקציר הזה, לעילוי נשמת הבת של מזמין השיעור. אריאל חי ציון, שהבת שלו נפטרה בגיל 1.5 שנה. כן, אהובים של יעקו. רמז. רמז זה הקרוב והרחוק. זה הוא יודע. דווקא יש פה ביעקו היום אנשים ככה מבוגרים, בוגרים. בטח אני בא ליעקו, חצי קל מלווה בריבית, חצי קל סמים מוכר. כן. נקודה חלשה, אתה אומר, יאללה. הייתי בשיעור בעכו לפני הקורונה, נכנסתי לשיעור, שליש קהל, השם עדים, מלווים בריבית. שליש קהל, סוחרי סמים, שליש קהל, עוד לא החליטו מה הם עושים בעכו. אתה אומר, פתאום הקטורת פה הולך חזק. שתבר, אתה כפר עליך, זה הבחור הזה הציע כבוד, זה טדי זה. הלאה, אהובים של יעקו. אני אתן לכם את זה בהדגמה ככה, איך אומרים, מוחשית. קרוב, קטן, גדול. רחוק, גדול, קטן. הנה הרמז. צדיק, שהוא קרוב להשם. כן. כן. ממש לא. ניסית כפרה עליך. הלאה, רבותיי, החידה הקדוש אומר, מי הוא קרוב, קטן, אך גדול, ומי הוא רחוק, גדול, אך קטן. אומר החידה הקדוש, כך אופי האדם, כך היא כל התורה וחיי האדם בעולמו, בעולם הזה לפחות. אומר החידה הקדוש, שקרובים אליך אנשים, יגידו לך דבר קטן, או יעשו דבר קטן נגדך, ויהיה גדול בעיניך וכואב. אבל יהיו אנשים רחוקים ממך, לא קרובים אליך, לא שייכים לך, שיגידו עליך דברים גדולים, קשים, יהיו קטנים בעיניך. למה? הם רחוקים ממך. ומפה לומד החידה הקדוש, שמי שנפגע מבני אדם, וכאוב מבני אדם, זה אדם שנפגע מהקרובים לאותו אדם. אדם בחיים נפגע ממי? רק מהקרובים שלו. אדם בחיים פגוע רק מאנשים קרובים אליו. אדם בחיים בוכה וכאוב ועזוב ומרגיש לבד רק מהקרובים שלו. אומר החידה הקדוש ידע שקרוביו של האדם הם אלה שיתנו לו את הכאב הגדול בעולם. זה ככה אומר החידה הקדוש. טבע האדם לפגוע באלה שקרובים אליך. אתה רואה אדם בוכה, כואב, למה הוא כואב? הוא נפגע. אם הוא כל כך כואב, הוא ממש כואב לו, אתה יודע למה הוא נפגע? כי הוא נפגע מאדם קרוב אליו. אם היה רחוק מדבר אליו וזר ולא מכיר אותו, מה יחב לו? הוא לא מכיר אותי. אומר, אבל זה מכיר אותי, יאכל אצלי, ישן אצלי, שתה אצלי, מכיר אותי, יודע מי אני, הלך ככה דיבר עליי. זה קרוב אליי, זה כואב. אומר החידה הקדוש, שאדם קרוב, קטן אומר, דבר קטן, עושה פגיעה קטנה היא גדולה בעיניך. אבל אדם רחוק, רחוק מאוד. יפגע בך פגיעה גדולה, ימציא עליך שמועות והבלים. יהיה קטן בעיניך. למה? הוא רחוק ממך. אומרים רבותינו, וכך מביאה התורה הגמרא הקדושה, ככה נוהג העולם. רוב העולם נוהג בצורה הזו. וככה כותב הבן איש חי הקדוש בספר חוקות הנשים. אומר הבן איש חי, קרובים עזבו ורחוקים חיבקו. נהיה היום טבע באדם. ככה מביא מרן החפץ חיים לפני יותר מ-100 שנה. יבוא דור שקרובי האדם יעזבו אותו. והרחוקים מאותו אדם יחבקו אותו. ובן איש חי, שהיה גר בכלל במקום אחר, בעיראק. אומר הבן איש חי, בספר חוקות הנשים, קרובים עזבו והרחוקים חיבקו. קח את עצמך גם בחיים. היה אמור להיות הפוך. האחים אמורים להיות תומכים, מפרגנים, לא מקנים,
לא נלחמים, לא טובים בערכאות, לא רבים על ירושות. האחים היו אמורים להיות שמחים בטובת האח. האחים היו אמורים להגיד, אם אחי קיבל יותר, אני שמח. זה אח שלי, זה לא זר לי, זה לא מישהו מבחוץ. זה הקרוב שלי, זה אדם שלי. אומר אבל, אתה תמצא בסוף הדורות הקרובים, עזבו. יעזבו אותו. ברגע הקשה שלו, ילכו ממנו. ברגע שהוא צריך אותם, יברחו ממנו. ברגע שהוא זקוק להם, לא יהיו שם בשבילו. מי הם? הקרובים שלו. עזבו, אומר הבן איש חי. הרחוקים חיבקו, מי יחבק אותו? אותו שכן שיראה אותו בוכה וישמע אותו, כאוב, נאנק מכאב, יבוא ויגיד לו, אחי, בוא שב תשתה, בוא תדבר, בוא, נחבק אותך. מי זה? לא הקרוב, עזר לך, הרחוק שלך. אומר הבן איש חי, ודע לך, זה יהיה בסוף הדורות. זה יהיה פניהם של בני ישראל בסוף הדורות. קרובים עוזבים, אבל רחוקים מחבקים. שלא נהיה מאלה, אומר הבן איש חי. שלא נהיה מאלה שאנחנו קרובים לאנשים, ובזמן שהם צריכים אותנו, אנחנו הקרובים נעלמים. הרחוקים ביותר בסוף, לצערי, הם אלה שעוזרים ומחבקים. יש לי בחור, אבי, עזר להרבה אנשים. בערך 15-18 שנה, אני לא בקיא בדיוק בשנים, נתן להרבה אנשים עזרה. עשה חסד, עשה מצוות, עזר לאלמנות, יתומות, יתומים, עזר לאנשים שנצרכים, קשי יום, הלך, האכיל ועשה ונתן. אומר, נתן מאיפה שאין לו, עשה מאיפה שלא היה לו, הלך, חיבד, אפילו רכב חדש שקנה את הישן לא מכר, הלך ונתן לקרובים שלו, לא היה להם. הלך נתן רכב ועוד רכב, הוא חידש רכבים, הוא אומר, בא לי סוחר, אמר לי, האוטו שווה 25, אני אתן לך 10. אומר, אמרתי, למה 10? אני אתן אותו לחבר קרוב שאין לו. הוא מספר לי כל החיים, 15-18 שנה אחרונים. הוא אומר, לא היה קרוב, עמד לסגור עסק, כבר לא היה לי מאיפה. הלכתי, ארגנתי לו. היה בן אדם, היה צריך אותי בכל שעה, שמעתי אותו. היה בן אדם, היה צריך עזרה, בכל רגע עזרתי לו. אומר אותו בן אדם, יום אחד אני הזדקקתי לעזרה. יום אחד אני הזדקקתי שאני אצטרך. יום אחד אני ביקשתי אם אפשר לעזור לי. הוא אומר, אני ביקשתי ופניתי לאנשים פעם ראשונה בחיים שלי. אומר, ואתה יודע מה גיליתי? שאותם אלה שהייתי בשבילהם, אותם אלה שעזרתי להם, אותם אלה שהרמתי אותם, אותם אלה שחיבקתי אותם, אותם אלה שנשקתי אותם, אותם אלה שחיממתי שהיה להם קר, אותם אלה שחיבקתי שהם היו לבד, אותם אלה שמיליתי את הבית שהוא היה ריק, אותם אלה שהייתי שם בשבילהם, אותם אלה שבחו, שימחתי אותם, שהתאבלו, הרמתי אותם, אותם אלה שרצו להתאבד, החייתי אותם. הוא אומר, אתה לא מאמין, ברגע האמת שהייתי צריך אותם, כל אלה שעשתי למענם, רובם לא היו שם. זאת אומרת, אתה יודע מי היו שם? אלה שמכירים אותי שבוע, שבועיים, יום, יומיים. אלה שאפילו פעם אחד לא קיבלו ממני, חוץ משיחת טלפון של שלום אחי, מה שלומך? איך אתה מרגיש, אחי היקר? אומר, אלה אנשים שעזרו לי. אלה אנשים שתמכו בי. אלה כאבו בשבילי. אלה היו בשבילי. אלה עשו למעני. אומר, אתה יודע מה הבנתי? אלה שעשת למענם, נלחמת למענם, היית מוכן למות למענם, חיית למענם, נשמת למענם. אלה שעשית בשבילם. אלה הקרובים כביכול, אלה עזבו. ואלה הרחוקים, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, בקושי מכירים. לא יודעים, לא מבינים, לא קיבלו ממך כלום בחיים. אומר, אלה הרחוקים, אלה חיבקו אותי. אלה היו שם בשבילי. אלה תמכו בי, אלה קיבלו על עצמם, לא עוזבים אותי. מי הם? הרחוקים שלי. אפילו לא הכרתי אותם. הם היו בשבילי. אלה שקירבתי, אלה שהייתי, אלה שנתתי, פשוט בעטו בי. למה אומר הבן איש חי? קרובים, יעזבו. רחוקים, חיבקו. גם אני חשבתי כמוך. עד שסיימתי את השיעור הזה להכין אותו, הבנתי מה צריך באמת לעשות. כי המסקנה היא קשה, כמו שאתה אומר. אתה נותן, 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 נושא, ובסוף אתה נפגע. ממי אתה נפגע? מאלה שעשית למענם. מאלה שהבאת להם. יש לי בחור, לא עלינו. לא עלינו. איש, אני לא יודע אם לקרוא לו פרייר, טוב לב, אני לא יודע אם לקרוא לו רחמן מדי, כי בסוף הוא יתחזר לעצמו.
אבל הוא בנה לאחים שלו, הוא בנה לעוד אח שלו, הוא עזר לעוד אח שלו, הוא עזר להורים שלו, הוא עזר לילדים שלו, הוא עזר ונתן ועשה לכולם בזמנים שהיו לו. היום אומר הבן שלו, מספר לי, אומר לאבא אין. לאבא נגמר. לכל אלה שאבא עזר, יש. לכל אלה שאבא נתן, הם לקחו מאבא, נתנו לילדים שלהם. הם היום יש להם מפעלים. ויודעים את המצב של אבא. ואף אחד מהאחיינים ומהאחים לא עוזרים. מי אלה? לצערי הקרובים. הכפויי טובה. שאין להם הכרת הטוב. שאין להם הסתכלות נכונה. מי הרים אותי? מי עזר לי? מי תמך בי ברגעים הקשים? לפעמים זה לא עניין של כסף. זה עניין של שיחה אחת. זה עניין של מילה אחת. זה עניין של אוזן קשבת. זה עניין של עין בוכה עם העין הבוכה שלך. זה לא רק כסף. זה הרגע הזה שהיית צריך אותי. הייתי שם בשבילך. שמעתי אותך, הרמתי אותך, החזקתי אותך, תמכתי בך. לא נתתי לך ליפול. אבל ברגע שאני צריך אותך, איפה היית? באת, שמעת, הבנת, ברחת. למה? כי אתה כפוי טובה. אתה אדם שהיה קרוב, אבל הקרוב מי הוא? הקרוב עוזב, הרחוק, הרחוק, הוא מחבק ומקרב. הכל הפוך, אומרת הגמרא. בדור שבא בו משיח תמצא, שעולם הפוך תראה. עולם הפוך ראיתי. הקרוב יגיד לך, זה בסדר, אני מכיר אותו, הוא יסתדר. אבל הרחוק יפקה עליך, יגיד בוא נעזור לו מהר. אני מכיר אותו, הוא עזר לכולם, הוא יעזור, יהיה בסדר, הוא ישרוד, הוא שרד עד היום, הוא ישרוד. מי אומר את זה? הקרוב שלך. מי יגיד לך, בוא נעזור לו וירחם עליך? הרחוק שלך. אומרת התורה, וזה הבירור האחרון בסוף הדורות, שבוחן הקדוש ברוך הוא לב וכליות. בוחן הקדוש ברוך הוא את לבותם, ליבותם של ישראל, את איבריהם של ישראל, ובמיוחד את מידת ההכרת הטוב, ומידת הרחמים, ומידת הנאמנות, שנאמר אל מלך נאמן. אני בודק נאמנים. ומי שלא נאמן, יאבד אותי. בעוונותיי הרבים, הייתי חולה סרטים, הייתי חי בסרט. וברוך השם, אבי, בבית שלי היה לי סאונד הרבה יותר טוב מבסינמה סיטי בהרצליה, בגלילות. היה לי מערכת מאוד משוכללת של דנון, הכי חדשה שיצאה אז בתקופתו, ואת הרמקולים הכי חזקים בעולם של סרווין וגה. היה לי את המסכים הכי יפים, והיה לי פשוט, איך אומרים, חייתי בסרט, הייתי אוכל סרטים, הייתי רואה סרטים, הייתי, בוא נגיד לכם, בממוצע, ממוצע, שני סרטים ביום, לא פחות. והייתי מתחבר יותר לסרט עם מוסר, עם תוכן, עם מוסר השכל, עם חוכמת חיים. סרטים מהחיים, סיפורים אמיתיים, מרגשים, סיפור מהחיים. ויום אחד, גיסי שיחיה, אמר לי, רונן, אתה חייב לראות סרט, סרט של החיים. עודי, 3 שעות, אבל אחרי 3 שעות אתה תודה לי שראית. ואני אגיד לכם את האמת, שאלתי פעם את הרב שלי, למה עברתי את כל מה שעברתי 26 שנה? הוא אמר לי, כדי שתוכל להבין את אלה שתפגוש אותם בעוד 94 שנה של חיים. כי אם לא היית עובר את מה שעברת, איך היית מבין את אלה שעוברים? עכשיו את מה שעברת לפני שהם עוברים. אני רוצה להגיד לכם שהסרט הזה חרוט בליבי. הסרט הזה, אם אני לא טועה, כן, רובו צנוע. כמובן שאני לא ממליץ פה לראות את הסרט, כן? אבל אני רוצה להגיד לכם שאם היו מורידים שם כמה קטעים, אני חושב שהייתי ממליץ למשרד החינוך להפיץ את הסרט הזה ברבים, במקום להפיץ חומרים מיסיונריים או חומרים מיניים לילדים קטנים בני 12-13, ולגדל דור של סוטים ואנסים במדינת ישראל 2021. אתם בטח שואלים על מה הסרט. אז הסרט של אבא ואמא שגידלו 4 ילדים, 2 בנים, 2 בנות, ואבא הזה יום אחד ראה בחור בחוץ, יתום מהורים, והביא אותו הביתה, החיה אותו, השקע אותו, נתן לו דרך חיים,
ונתן לו גם המשך ותקווה לחיים. ותוך כמה חודשים או שנים עזב הילד את הבית והמשיך לחיים טובים ולשלום. עברו שנים, גדלו ההורים, האבא הזה היה בנקאי, היה בנקאי בבית, בבנק, ואשתו הייתה עקרת בית שמכינה לו חלבה טעימה כל בוקר. וכשהוא יוצא לפנסיה, הוא יושב ומחליט לחלק את כל הכספים לארבעת הילדים. הוא מחלק להם את הכספים, נותן לכל אחד שווה בשווה, ואומר לאשתו, הנה, החיים היפים ברגעים האחרונים, עכשיו נעביר אותם ונשלים אותם עם הילדים והנכדים. והוא מפיל על הילדים פצצה. מה הפצצה? אחרי שנים שעבדתי קשה ולא ראיתי יום ולא ראיתי לילה, אחרי שנים שאכלתי, גידלתי, הלבשתי, קילחתי, נתתי, עשיתי, הזעתי, הקזתי את דמי למענכם, אני רוצה ליהנות מהפירות, מהעץ הזה. באודית זה נקרא בגבן, הפירוש לזה הגנן. הגנן רוצה לראות עכשיו את הפרי ממשהו זרע, חרש, קצר, גידל, השקע. והוא מפיל פצצה לילדים במפגש מרגש, שהיה אמור להיות שם מלחמה, מי יהיה ראשון? לאני יודעתי, אם אני לא טועה, הוא אמר להם, החלטנו אני ואימא להיות חודש אצל כל אחד. לא לריב, לא לריב. לא לריב, הוא אמר להם, לא לריב. אנחנו לא רוצים שיהיה מחלוקות, לא לריב. לאט לאט נעשה, נחלק את עצמנו. לאחר שקיבלו את כל הכסף, הוא אמר, אני לא אחכה לירושה, אני אתן להם בחיי. מה, אני ואשתי לבד בבית? לצערנו יש היום את הדבר הזה שנקרא הקן המתרוקן. אתה מביא ילדים ואז הם עוזבים ואז אתה נשאר ריק. הקן שלך ריק. וזה כואב, זה לא קל. במיוחד אותם ילדים שלא באים לבקר את ההורים, שוכחים מהם, סננים אותם, בקושי נכנסים לביתם, אם בכלל, לצערי, בדור הזה. שההורים כבר נהיו אחרונים ולא ראשונים. הפצצה הזאת הייתה קשה. הם רבו ביניהם. מי ייקח את ההורים ראשון? אני לא יכול, יש לי ככה וככה, ואני לא יכול, יש לי ככה וככה, ולי יש ילדים קטנים, ואני עובד, ואין לי זמן. לא היה נעים מאבא ואמא, הם התחילו לריב, לעשות משמרות. מי ייקח, בוא נטיל פור, בוא נעשה, כמו בפרס, עם עם ישראל, בוא נקבע, לפי ה... נטיל מטבע. וככה לאט לאט הם הביאו מזימה. מה המזימה? בוא נעשה ככה שהם לא ירצו לבוא אלינו, אז מה נעשה? ניקח, אמת, אני רואה שאתם בקיאים בסרט. אז אחד הילדים הביא ככה הצעה מדהימה, אמר, הם הרי לא יכולים אחד בלי השנייה. הוא והיא מתים אחד על השנייה. הוא נושם אותה, היא נושמת אותו, זה הזוג החלומי בעולם. מה נעשה? נפריד ביניהם. אני אקח את אבא אליי, אתה את אמא אליך, וככה רק ככה אתה תיקח את אמא אליך, ואת תקחי את אבא אלייך, ואז הם יבינו, ואז הם ישכילו ויחזרו להיות ביחד בלעדינו. הם היו מתאכזרים לאבא ואמא כדי שיעזבו את הבית. היו מהנים את אבא ואמא, משתיקים, לא נותנים כבוד להורים, מפחיתים, רומסים ודורכים. הכל בשביל שההורים יעזבו את הילדים. ההורים ניסו להטיב, להתערב, לתת עצות טובות של סבא וסבתא, אבל הכל היה בסתירה, ביד קשה, רגל רומסת ותת כבוד למי שנתן לך עולם שלם כדי שתגיע לאן שהגעת להיות לצער. ההורים מנוול כמוך. ההורים הבינו את המצב. הם הבינו שהם לא רצויים. האבא בזמן הזה כותב את כל תלאות החיים שהוא עובר, את כל הסדרה הקשה של מה שמעבירים אותו, את כל מה שהוא נתן ועשה, ואת התוצאה הסופית שהקרובים ביותר הילדים זרקו אותו, והרחוקים, אנשים בעלי מסעדה, הרחוקים מחבקים. תראה, אני בקיא קריא את הסרט הזה, יום כן, יום לא, יום למה לא. במשך 3 שנים. לא היה חבר שהכרתי או חבר שנכנס לבית שלי, אפילו אחד שהיה לי חבר טוב, היה לי חבר טוב,
עד היום חברים, השיעור הזה גם לנשמת האימא שלו, עזיזה, יורם, שלא ראה אף פעם סרטים בחיים שלו. החברים שלי היו גדולים ממני ב-20-30 שנה. כל החברים שלי גדולים ממני ב-20-30 שנה. אמרתי לו, יורם, בוא תראה סרט. לא, אני לא רואה סרטים. בוא תראה, לא רואה סרטים. אמרתי לו, בוא תראה סרט, לא רואה סרטים. יורם, את זה כן, בשבילי. טוב, כמה זמן? אמרתי לו, 3 שעות. בחלום! אמרתי לו, מה זה 3 שעות? אני לא רואה סרט, אני רק חדשות רואה. עזוב אותי מהשטויות שלך. עזבו שהיום מכור לסרטים בגללי. איזה החטאת ערבים שאתה אומר. בסדר, בסדר, שתבח שמו. הוא קם באמצע הסרט, אותו ערב, אמר לי, שמע, אני חייב סיגר. בסוף הסרט הוא קילל את עצמו, אמר, שמע, אני... מצטער על היום שלא הכר את הסרט הזה, והלוואי שמשרד החינוך היה מפיץ אותו. זה אחד שאוהב סרטים. ישב ראה 3 שעות סרט עם הפסקה של 5 דקות סיגר. לא שוכח את הסרט הזה עד היום. גם בשבעה של אמא שלו, דיברנו על זה, הוא לא שוכח את הסרט. אבא כותב, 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 ויום אחד מחליט לחזור לאישה, אין ברירה. שחוזר לאישה, מבקש הנחה בסחירות, כי אין לו מאיפה לשלם, נשאר בלי כסף, כבר חילק. ובזמן הזה, בזמן הזה, בזמן הזה, שהוא כתב את הספר, הוא שכח את הספר אצל בעל המסעדה, החנות. ויום אחד הוא הולך באמצע רחובה של עיר עם אשתו וסתם רואה רכב שפעם הוא חלם עליו, הוא אמר אני כבר לא אגשים את החלום והוא בא לעשות מבחן נסיעה, אולי לנסוע פעם אחת בחיים ברכב הזה שהוא חלם והוא לא ישיג ואז בלי כוונה מישהו שם נדחף או משהו כזה ואמר לו אתה מאיפה יש לך אתה? זוז כאילו דחף אותו וזלזל בו ושהוא נפל לו ומעד, פתאום הרים אותו מהרצפה. המנהל של הסוכנות מכוניות פורד, אם אני לא טועה, הרים אותו ואמר לו, אבא, קום. מסתכל וראה שזה הבן המועמד שהוא לא ראה שנים. קם, חיבק אותו, נשק לו את הרגליים ואת הידיים. כמו שנוהגים ישראל לעשות להורים. מה שפה, בישראל 21 הנאורים לא מלמדים, מלבד לשנוא את התורה ואת ההלכה, שבה כתוב מה זה כיבוד הורים. טומטמים אותם הורים, ששולחים ילדים לבתי ספר, כאלה חילוניים, שבסוף הילדים שלך בועטים בך, כי זה מה שמלמדים אותם, לבעוט בהורים ולא ללמוד כיבוד הורים, כי זה הדתה. מה לעשות? אלה לצערי אלה שהולכים לבחור בעוד ימים ספורים בגויים ביתנו או בנגמר המרץ או באין תקווה או בעבודה בעיניים או בהן עתיד או בכל כאלה שרצים ורמסים שרי שהם רשאים ירכיב אותם עוד הלילה, אמן. הביא אותם אל ביתו. אתם יודעים שנכנס הביתה מה ראה האבא והאימא, מה הם ראו? נרות דולקים ותמונה של ההורים שגידלו אותו ילד יתום, שכל בוקר הוא מתפלל לתמונה שלהם, שהוא אמר להם, אני מתפלל לאלוהים, שאתם האלוהים שלי. ואתם יודעים שזה כתוב שזה האלוהים, אבא ואימא? בתורה הקדושה, 3 שותפים לאדם, אבא, אימא והקדוש ברוך הוא. את זה לא כתוב בספר של טרומפלדור, של צ'רניחובסקי, של בן גוריון, או הרצל. את זה כתוב בספרים של רבי טרפון, רבי עקיבא, וחכמים וצדיקים, שאת זה רוצים לקחת מאיתנו בחיים. אתם יודעים, שהוא היה אצל הילדים שלו, מזרעו, הוא לא ישב בראש השולחן, אבל שהוא הגיע לילד המאומץ, שקצת נתן לו. הוא בא לשבת בצד כי הוא התרגל, אמר לו, מה פתאום, זה המקום שלך, בעל הבית, אתה הבעל הבית. הוא לא האמין, הוא ראה שהעולם הפוך. זה שקיבל מעט נותן הכל, זה שקיבל הכל לא נותן כלום. בבוקר הוא עמד על זה שהוא, אחרי שינה ערבה ומתוקה ביחד עם אשתו, בגיל כל כך מבוגר ומופלג, החליט שהוא עוזב, אבל הוא לא עזב ריק. הוא עזב עם אותו פורד שהוא חלם כל ימי חייו. שאת החלום שלו לא הגשימו לו הקרובים שלו והילדים שלו.
את החלום שלא הגשימו לו, הרחוקים שעזר להם מעט בחיים, שרק ירים אותם לשנייה ונתן להם דרך להמשיך. הם אלה שהביאו לו תקווה לאחריתו. אבל כך זה דרכה של עולם כנראה, של רוב העולם לצערי. אתם יודעים מה שהכי רגש זה המילים האחרונות שאני לא כל כך זוכר אותם, היה כנס אחרי שמצאו את הספר ואמרו שזה יהיה ספר ענק וגדול. הוא לא העיד שהוא כתב את הספר על עצמו, הוא עשה כנס ענק עם הוצאה לאורך של אחד הענקים בהודו להוצאת הספר. ובכנס הזה הוא קיבל לפניו כבר מקדמה של $1,000,000. והספר הזה הלך להביא מיליונים על מיליונים, וכמובן הוא הזמין את כל ילדיו לכנס של ההוצאה לאור של הספר. הערב הראשון שבו מחולק הספר לראשונה. ושם דיבר אותו אדם שהוציא לאור את הספר והתרגש מי שראה את הכתוב. שם דיבר זה שמצא את הספר, שם דיבר זה שכתב את הספר, האבא. ואבא דיבר דברים קשים. אבא דיבר דברי אלוקים חיים. נכון, גוי, אודי, ייתכן ומשתחווה לבודה או לאיזה פסל זר, אבל לצערי שהגויים, אור לגויים, נהיה הפוך, הם נהיו אור ליהודים, והיהודים נהיו חושך ליהודים ואור לגויים. מנוול, לא יהודי, ישראלי, מתלונן או מתלוננים להג על פשעי ישראל שעושים בעזה. ולא רק שהם מתלוננים, הם גם כאלה שלא התלוננו, ממשיכי הקאפו של גרמניה הנאצית, גם תומכים בחקירה של מדינת ישראל על פשעים שעושים ישראל בעזה או בלבנון. ולא, הוא לא מצטער על האמרה שהוא בעד. הוא חושב שכן, צריכים להיות חקירות וסנקציות ועונשים כבדים על ישראל. אתה יודע מי רוצה שישראל יענש? מי שלא ישראל. אתה יודע מי רוצה לראות יהודים נשפטים? מי שלא מהעם היהודי. כאלה הם נגמר המרץ, או עבודה בעיניים, או אין עתיד, או אין תקווה, או גויים ביתנו. יימח שמם של כל אלה שהזכרתי, ויאבד זכרם של כל אלה שיבחרו בהם. שונא ישראל, לא מאמנו ודתנו, ולמי שקשה לשמוע את זה, ונפגע מזה, הלוואי והוא נפגע בול. אתם יודעים, אה? אתה שמח? אני שמח שיש כמוך. אתם יודעים שאבא מבקש מאחד הבנים לעלות אחרי מילים קשות על מוסר גדול שהוא למד על בשרו, מה זה? מה זה בן איש חי, בלי שהוא יודע? או אולי יודע? כי אין גויים שלא לומדים את יהדות ישראל ותורת ישראל. מיליונים בדרום קוריאה לומדים את הגמרא, מה שפה, אם תלמד גמרא, אתה משוגע, אתה עדתה, אתה לא נורמלי. הילדים פתאום רבים, ביניהם מי יעלה? אבל לא. הוא עשה מעשה נבון, נכון, צודק. הוא העלה את הילד המאומץ לדבר. והילד המאומץ שעלה ודיבר, הילדים היו בשוק. ושהמאומץ דיבר, אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר, אתה אבא שלי. כי אבא זה לא מי שמביא את הילד. אבא זה מי שמראה דרך לילד. אבא זה מי שמחנך את הילד. אבא זה מי שנותן חום לילד, אהבה לילד, גב לילד, תמיכה לילד. ואתה היית כזה, אבא שלי, שבזכותך אני מי שאני. ועל זה נאמר, רחוקים חיבקו וקרובים עזבו. ואל תבלבלו את המוח שאצלי זה לא קורה, כי אם זה לא קורה אצלך, אשריך. אבל הרוב לצערי, ככה זה. קרובים בועטים ועוזבים. רחוקים, מחבקים, מנשקים, עוזרים ואוהבים. קל קדוש, אקו.
לצערי אמרו כבר רבותינו בסוף הדורות, למי שתיתן יותר תקבל פחות, ולמי שתעשה יותר ממנו תשמח פחות. את מי שיותר תשמח ותעשה לו, פחות תשמח ממנו. אבל למי שתיתן יותר, תקבל פחות. רחוק ממך. אתה קשה להשגה, אז הוא מת עליך. הרחוק ממך. אתה קשה להימצא, אז הוא מחפש אותך. רחוק ממך. הוא רק חולם להיות דקה לידך. אז הוא משוגע עליך. אבל שהוא מתקרב אליך, והוא קרוב אליך, ואתה מקרב אותו אליך, ואתה נפתח בפניו, ומתקרב, ונהיה פתוח אליו, אז הוא מאכזב אותך וממית אותך. לכן אומרת התורה, רחוק מתוק, שמור מרחק בכל דבר. עם האישה, עם הילדים, עם ההורים, אם תשמור מרחק ודיסטנס, למרות שאתם חברים ואוהבים, לכל דבר יש זמן בחיים, גם לחבק, עצור. למה? כדי שיתגעגעו לחיבוק. כדי שירצו בחזרה את מה שעבד ואין יותר, למרות שזה קרוב אליך. אומרת התורה רחוק מתוק, לכן באה מצוות הנידה. לא שתהיה מנודה ממני, אלא כך מרחק. שאם תהיה קרוב אליי תמיד, תפסיק להעריך אותי. תפסיק לאהוב אותי. תפסיק להיות שם בשבילי. כי לצערי יהודים אנחנו, וכבר ראינו אחרי 40 שנות ניסים, ו-40 ימים שמשה עולה להר סיני להביא לוחות ברית, מתאחר בקצת שעות, בימים, וכבר עגל הזהב ועבודה זרה עושים. כפויי טובה זה ערב רב, לא אנחנו. ואנחנו עם ישראל עם הכרת הטוב. מעריכים קרובים. רוצים להתקרב לרחוקים, לקרב את הרחוקים, אבל לא לעזוב אותם, לא לבגוד בהם, לא לשחרר מהם, לא להתרחק מהם, להישאר קרובים אליהם. כי מי שמתקרב ורואה את האור, האור האלוקי היהודי, המוסרי, הוא לא מתרחק מהאור, כי מי שמתרחק מאור, מתקרב לחושך. ולצערי היום, אלה שמתרחקים ועוזבים, לחושך ולאפלה יורדים. כמו אותם אנשים מנוולים, שמחליפים את הכי טוב שהיה להם, או לא מסתפקים בהכי טוב שהיה לאדם, או מתלוננים ומאירים הערות תמיד על הטוב שיש להם, שהוא אף פעם לא מספיק להם. ובסוף, יום אחד, הוא מקבל שכל, והוא עוזב אותו, אותה, אותם, אותן, את כולם. והם יעריכו אותו, שהוא כבר לא יהיה חלק מהזמן ובעולם שלהם. רק ככה מעריכים, כשעוזבים ומאבדים. וכך הוא טבע האדם, טבעו של האדם הכפוי טובה שמתקרב אליך, ואתה מספר לו ונפתח אליו, ומתייעץ איתו, ומדבר איתו, ומרים אותו, ומחשיב אותו, ונותן לו חשיבות בחייך, אור לעיניך, הופך אותו לחבר וידיד, והוא כבר מתיר לעצמו, במקום להעריך אותך, אלא לייעץ לך, ממליץ לך, ואפילו גם אומר לך שאתה טועה, ומה נכון ומה לא נכון. אתה יודע למה? כי הוא כפוי טובה, שכבר לא מעריך אותך. אתה יודע למה הוא לא מעריך אותך? כי מטבעו הוא כפוי טובה, ומצד שני, קירבת אותו אליך. שהקרובים עוזבים ובועטים. הרחוקים מעריכים, מקבלים, שומעים, מחבקים, מתגעגעים, מתים, אוהבים, וגם למות למענך מוכנים. למה? כי התקרבת. רבותיי, ככה זה בכל דבר בחיים לצערי. לסיום השיעור פה, ולשאלת האדם היקר, שיושב פה מולי. למה? איך? כמה? אתה יודע, בכולל, לפני כמה ימים שהראיתי את השיעור לאחד הבחורים, אז הוא אמר לי, יש לך ראיה? אמרתי לו, כן.
אמרתי לו, מי גואל את ישראל? הקרובים או הרחוקים? קרובים באתו. משיח ממי יוצא? לא מרחוק. מהכי רחוק, לא סתם הכי רחוק, גוי. רות המואביה. הכי רחוקה. שחיבקה את נעמי ואת הקדוש ברוך הוא בכל דקה. עמך הוא עמי. אלוהייך אלוהי. באשר תלו איפה שתשני אני אשן, איפה שתלכי אני אלך. איפה שתיקברי אני אקבר. ושלח לנצח אני. מי אמרה לה את זה? לא יהודיה. גויה. מואביה. שהגברים שלהם אינם באים בקהל ישראל, הכי רחוקים. הוא חיבק אותי שאמרתי לו את הדבר הזה. הוא אמר לי שיהיה לך בהצלחה בשיעור, איפה תדרוש את זה? אמרתי לו, אקו. יום רביעי, למניינם 10/3. פה איתכם. בשיעור שאני שמח שדרשתי. שמח שדרשתי. שמח שהעברתי. ומקווה איתכם ביחד שב... נושא הכי חשוב ונכון בחרתי. ולשאלה של האבא פה, למה זה ככה? עונים רבותינו, עם כל הכאב, עם כל הצער, עם כל הפגיעה, יש לך זכות. ומה הזכות שלך או של אותו אדם שואלים רבותינו? שמשלם שכרו הקדוש ברוך הוא לאותו אדם ללא תודעת הזולת, שהרי תודעת הזולת מפחיתה מתודעתו של השם, שאם מקבל כבוד מטה מורידים לו את הכבוד והשכר מן המצווה מעלה. ודע לך, אם עשת טוב ואמרו לך פה תודה, אז את החצי השני של התודה ימשיכו לך למעלה. אבל אם עשת פה טובה והשיבו לך רעה, את התודה המלאה תקבל מלמעלה. והרי ידוע שמועטים ומעטים מי שיכול לשלם לך את שכרך על באמת מצוותיך. מה אתה יכול לתת לי על זה שהצלתי אותך מהתאבדות? מה אתה יכול לתת לי על אוזן קשבת? מה אתה יכול לתת לי שלא סגרת עסק ואני עזרתי לך? מה אתה יכול לתת לי שלא בזכותי לא ייפלת? מה אתה יכול לתת לי 10,000? מה אתם יכולים לתת לי? מה אתה יכול לתת לי? יש אחד שיכול לתת לי פי 10 ממכם בפרנסה, בבריאות, בשמירת הילדים. שכל המפתחות אצלו, כל הברכות אצלו, כל הישועות אצלו. זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שאם יחסירו ממך תודה על טוב למטה, תודה תקבל ממני. כי אל מלך נאמן אני, משלם שכרו של אדם ומעניש בגין עבירותיו. זה אני אומר הקדוש ברוך הוא. עשית טוב, אל תצטער. אם קיבלת רע על הטובה, לא תמוש רע מזה שיחזיר לך. אבל יש אחד שלא ישכח את הטובה שלך. זה מי שהטיל עליך לעשות טובה לעמך. מלך מלכי המלכים. בורא עולם משתבח שמו, אבא שבשמיים. שמי שילך נגדו, ניכנס בי עם אמא שלו. עד היום האחרון שלנו ושלו. כיף להיות יהודי. תהיו גאים שאתם יהודים. במיוחד יהודים שעושים ונותנים. וכנגד, הפוך מקבלים. כי מחכה לכם האלוקים להודות לכם על הטוב שלכם. שקודשה בריחו, מנקה אותו מבוגדיו. אומר הרב הקדוש מקומר, נשמח. עשית טוב לאותו אדם והשיב לך רעה. ולא השיב לך טובה. מלא טובה לא השיב אומר. אבל רעה השיב לך. היית שם בשבילו. והוא לא היה שם בשבילך. גם תקבל טוב מהשם ותודה ממנו. ושנית, שקודשה בריחו, מנקהו מבוגדיו. הקדוש ברוך הוא ניקה אותך לדעת מי הבוגדים שלך. מי אלה שאיתם לא תלך כל החיים שלך. אז ממה אתה לא מבסוט? תחייך! תגיד, אני בן 40, 30, 20, 50. יש לי עוד כמה שנים, לפחות שלא אחיה עם הבוגדים. זה השיעור שלנו. בחרתי נושא טוב? אני אחדש לכם, זה הקדוש ברוך הוא בחר. כן, אני פותח לראות איפה השיעורים השניים, לא מצאתי אותם, רק זה נשאר לי. אקו, אני אוהב אתכם. קוש קוש. איך היה השיעור?
וואלה, מצצה. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת יהודה פרננד בן מזל ולאימא דייזי בתיטה. הקדוש ברוך הוא יניחם בגן עדן. שכל השיעור הזה, כל הסידורים כאן, כל המילים שאמרנו כאן, וכל מה שיופץ הלאה והלאה והלאה לדורי דורות, יהיה לנשמת האבא והאימא, לנשמת כל האימהות והאבות, כל היהודים והיהודיות, שנשמתם תהיה צרורה בצרור החיים. אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, כמו שהזמנתם פה המשפחה היקרה לכל עיר, לכל מקום, בארץ ובעולם, המספר הוא 052-977-10-33, או 050-63-222-63, או 054-5566-028. אני מודה לכל אחד ואחד שעוזר לארגון שלי, תומך בארגון שלי, נותן לי עזר, נותן לי כוח להמשיך לבוא, להגדיל תורה ולהדירה מעתה ועד עולם. אמן ואמן. אני אוהב אתכם, אקו. קהל מבורך וקדוש. אבא, איך היה השיעור? איך היה הפינאלה? זה התשובה למה ששאלת. אני אוהב אתכם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.